וואי שעורך דין היה עוזר. טוב, יאללה. אבל יש כאלה שעוזרים. חוננו ואלה, יש עורכי דין טובים. יש, יש. טוב. אז בדיוק, יש כאלה שהם באמת נשמה טובה. פעם מישהו שאל אותי אם כדאי להיות עורך דין. ללכת, ללכת. לא יודע, יש משהו בזה, אה? יש משהו. טוב, בלי לפגוע, בטח יש פה איזה עורך. כל פעם אני מדבר על עובדי בעלי מלאכה, בא מישהו אומר, מה אתה רוצה ממני? אני עורך דין. טוב. כן, כן, נו, תשאל. אז עניתי לך, אז עניתי לך. עניתי לך, באמת ובתמים, שאז בכזה מקרה, אפילו כשאין לך אורחים, אם יצאת, לא הפסדת את הברכה. זה בדיוק מה שאמרתי. אמרתי, אם אתה נוהג, כשבא אליך אורח בקיץ, שאתה יושב איתו במרפסת לאכול, זה נותן לזה גדר שזה חלק מהבית לעניין אכילה. מה שמודד שזה חלק מהבית לעניין אכילה. אז אני אחזור לשאלה של העורך דין. יש להם משרד גדול, יש כמו לובי בכניסה, שם יש את הקבלת, את המיון למי מעבירים, וכל אחד יש לו חדר שלו. כן? עכשיו, באופן עקרוני, אני שותה ואוכל בחדר שלי הפרטי. אני לא אוכל בהול, בסלון. עכשיו, הוא אומר, אבל מדי פעם אני יוצא החוצה לחדר קבלה, אני יודע, או שירותים, נעזוב עכשיו שירותים. אבל אני יוצא בשביל לשאול את המזכירות, אם צריך להביא לי לקוח או לא. אז הוא אומר, אני הכנתי לי קפה, וישבתי במשרד, והתחלתי ללגום את הקפה, ופתאום אני יצאתי סלון. האם אני צריך לחזור ולברך או לא? האם היציאה מהחדר שלי היא יציאה מבית לבית כמו חדר מדרגות או לא? זו השאלה. האם פה זה כבר שונה? כי יש לי חדר פרטי שלי, שם אני אוכל ושם אני שותה, אבל הוא, החלק ההוא. אז מה אני אגיד לכם? אין לדבר סוף, כל מיני סוגים. בסדר, רשות, לא רשות, אין לדבר סוף. אני יודע, יש הרבה סברות, אבל אפשר להגיד גם סברות הפוכות. מה שתגיד אפשר להגיד הפוך. לכן אני טוען טענה פשוטה. או שאדם יגיד, ספק ברכות להקד ולא יברך ולא יחזור ויברך, או שאדם יגיד, כוונה הפוכה, כן לחזור ולברך. דיינו, אני מחליט שאם אני שותה קפה, אני מברך על הקפה רק בחדר. ואם אני אצא החוצה, אני אחזור ויברך. ואני מחליט ככה בזמן הברכה. ואז כשהוא יצא החוצה וחזר, הוא מאלץ עצמו לברך, אבל זה לא נקרא ברכה שאינה צריכה, אלא הפוך. הוא גורם ברכה שאינה צריכה כדי לצאת מהספק. למדנו בדברי מרן השולחן ערוך למעלה, לגבי ההבדלה, כולם זוכרים. מרן הביא את התוספות, שהתוספות הסתפקו, האם ברכת הבדלה של היין פותרת משקים או לא פותרת משקים. כן? ידוע שאם אדם שותה יין, פותר משקים. אבל אם עשיתי הבדלה, ומיד אחר כך אני יושב לאכול ולשתות, זה סעודה רביעית. ואני רוצה לשתות יין בסעודה. האם היין של ההבדלה פותר את היין שבסעודה או לא? התוספות הסתפקו. למה? כי אולי ההבדלה היא לא קשורה לסעודה, אולי כן קשורה, זה לא דומה לקידוש. אז מה אומר מרן? אומר מרן, הילקח, ירא שמיים, יסתלק מהספק, כך הוא אומר, וכשהוא יברך הגפן בהבדלה, יגיד, אני מתכוון שלא לפתור את היין בסעודה. בפרוש, עשה כוונה נגדית. ואז כאשר יחזור ויברך על היין, וישתה את היין בסעודה, יחזור ויברך. אז מפה לומד הרב, ראיה חזקה מאוד. זה לא יעזור. כי אם דעתו לחזור ולשתות לא עוזר ברכה האחרונה. ברכה האחרונה לא עוזר. כבר אמרנו כמה פעמים, אם דעתו לשתות, כל ברכת המזון מועילה, וברכה האחרונה מעין שלוש לא פותר, לא מבטל. המחשבה מבטלת. מה רואים? רואים בדברי הרב, בדברי מרן, שאדם יש לו ספק בברכה אם הוא חייב או לא חייב, יותר טוב שהוא יחייב את עצמו בברכה, על ידי מחשבה, על ידי כוונה. לכן כל מקום שיש לך ספק ואתה לא יודע, כן יודע, תעשה כוונה נגדי. וכך הרב אמר לי לגבי השירותים. עכשיו אני אגיד. או, טוב, אז אם הוא מכוון שהברכה תחול גם על הבחוץ, אז בואו נשאל קודם כל, האם אדם מכוון על בית לבית, מועיל או לא מועיל? אמרנו שזה מחלוקת. בהלכות קידוש ראינו שמרן כותב בשם רבנו ניסים גאון שכוונה מועילה. אבל אצלנו מרן לא כותב. אז יש מחלוקת בפוסקים האם יש הבדל בין קידוש לבין סעודה או לא. זאת אומרת, מדי ספק לא יצאנו. יש אומרים שהמחשבה מועילה רק בקידוש ולא מועילה באוכל. יש אומרים שמחשבה מועילה גם באוכל. והוא אומר שעדיין לא יצאנו מספק. לכן לברוח מהספק אפשר על ידי כוונה נגדית. תגיד, אני מכוון לא לפתור. מבינים? עכשיו, אותה עניין גם לגבי שירותים. מסביר. אדם שעכשיו שתיתי עכשיו קולה,
באמצע הלימוד, ואני נכנס לשירותים וחוזר. עכשיו, איפה השירותים? בתוך הבניין. בתוך, הנה, פה השירותים פה, לא. אם יוצאים לשם השירותים, זה, זה נקרא יציאה מחוץ הבית. שם השירותים. אבל פה, אם יש שירותים פה, אז זה בתוך הבניין. אדם שיש לו שירותים, יש לו שירותים בתוך הבית, ברוך השם, השירותים שלנו היום בתוך הבית, לא כמו פעם. אז עכשיו, השירותים בבית, אז לא יצאתי מבית לבית, יצאתי רק לשירותים. אבל יש אומרים ששירותים בוודאי נקרא שינוי מקום. אתם יודעים למה? כי אסור לאכול בשירותים. ואם אתה מכניס אוכל לשירותים, יש ברוח רעה. אז זה אומר, שירותים הוא בהכרח שינוי מקום ביחס לאוכל. איפה ראינו כזו סברה? בתפילין. מי ששאל אותי שבוע שעבר. למה תפילין שונה מטלית? למה טלית, אם אני מוריד את הטלית ונכנס לשירותים ואני חוזר, אני לא חוזר מברך? ותפילין, אם אני מוריד את התפילין, על דעת לחזור ולהניח אותם, אם אני יוצא לשירותים, חוזר ומברך? תשובה פשוטה. טלית, אפשר להיכנס לשירותים. תפילין, אי אפשר להיכנס לשירותים. כלומר, יציאה לשירותים מהווה טוטלוס, הפסקה מלאה ומוחלטת מהתפילין. ולכן, כשאני יצאתי לשירותים וחוזר, חייב לחזור ולברך. שנייה. אז יש אומרים, אותו דבר בברכה. למה? נגיד, אני שתיתי משקה. אתה לא יכול לשתות משקה בשירותים. יש בזה סכנה שרוח רעה. אז לכן, שירותים מהווה שינוי מקום. אבל יש חולקים. יש אומרים, הרב בן ציון, שהשירותים שלנו היום אין לו רוח רעה. שוב פעם, ספק, ספק, ספק. יש הרבה ספקות. ואין לדבר סוף. יש אומרים, שירותים בתוך הבית לא מהווה שינוי מקום. אז מה הפתרון? הפתרון הוא לחייב את עצמו. הרב אמר לי, אתה יוצא לשירותים באמצע השתייה והאכילה, צא רגע מפתח הבית ותחזור, ולכולי עלמא תתחייב בברכה. או מראש, כשאתה מברך, תגיד, אני מברך שהכל נהיה מדברו, וכוון שהברכה הזאת תחול עד השירותים. ברגע שאני נכנס לשירותים, הרי כוונה מראש הייתה שהגבלתי את הכוח של הברכה, וקבעתי שהכוח של הברכה מוגבל עד הכניסה לשירותים. ברגע שאני נכנס לשירותים, יש לי כוח, אדם שמברך ברכה, הוא בעלים על הברכה. יש לו כוח לסווג אותה, לקבוע לה כללים, לקבוע לה סייגים, לקבוע לה תחום. אני קובע לה תחום, אני אומר, התחום של הברכה שלי יחול עד השירותים. ברגע שנכנסתי לשירותים, הברכה עולה לשמיים. הברכה עולה לשמיים, חוזר, חוזר ומברך. עד כאן פשוט. חזרנו על... אני הייתי לך קודם, אז אני אחזור. שאלת על חצר. אמרתי, שאם אדם אוכל מדי פעם בחצר, אז החצר הזו חלק מהבית, ואין פה שינוי מקום. אבל אם אדם מקפיד, כמו שאני מקפיד על עצמי, לא לאכול בשום פנים ואופן בחצר, אפילו שיש לי חצר מגודרת, פרטית, רשומה בטאבו, מבחינתי לעניין אוכל זה נקרא שינוי מקום. אז אמרתי את זה, כל אחד יעשה כמנהגו, מה אתם רוצים ממני? אגיד, יש מקום להגיד שהתנאי הזה יועיל פעם בשנה, אם אדם יעשה את זה באופן מוחלט ויגיד, אני מתכוון שכל פעם שאני מברך ברכה, שהברכה תחול עד השירותים, אכן ככה. טוב, כן, בבקשה. בעצם העובדה שעברת בשירותים, זה נקרא שנכנסת לשירותים. כי מה שמפסיק בשירותים זה לא עשיית צרכיו, זה המקום. זה לא עשייה. אם אדם עושה צרכיו מחוץ לשירותים, זה לא הבעיה. מבין? זה לא הנקודה של עשיית צרכיו. זה הנקודה היא של הכניסה לשירותים. אז אם ככה, זה עניין של כניסה לשירותים שהיא מהווה שינוי מקום טוטלי. בגלל המקום הזה שאסור להכניס בו אוכל, ובגלל המקום הזה שאסור לאכול בו. אנחנו הרי מחמירים שאם נכנס אוכל במקום שאין הפסד מרובה, אנחנו משמידים אותו, אנחנו מכלים אותו, ואם זה לחם, אנחנו מפוררים אותו. אלא אם כן מקום הפסד מרובה, אז הרב כתב להתיר. כן, בבקשה. לגבי תומה בשירותים, זה לא הולך רק מה... או, זה כל החדר. כן. לא רק זה, אם יש שירותים בגודל של 100 מטר, כמו אצל השכים באבו דאבי, אז כל השירותים, כל המאה מטר האלה יש בו רוח רעה. בדיוק. צורת הפתח, טוב, צורת הפתח לא מספיק, רק אם יש שלוש מחיצות סביב האסלה. שלוש מחיצות סביב האסלה, בגובה 10 טפחים, וצורת הפתח בדופן הרביעית. הנה למשל, בוא ניקח למשל. אם אדם, השירותים שלו, אם למשל יש לאדם שירותים בתוך הבית, אבל... אין דלת בשירותים. נגיד, הדלת יצאה לתיקונים.
אז האם נאמר שרוח הרעה שנמצאת בשירותים פורצת לתוך הבית? לא, בשום אופן לא. למה? כי יש שלוש מחיצות. ויש דופן רביעי את צורת הפתח. אז אפילו אם אין דלת, עצם זה שיש שלוש מחיצות וצורת הפתח, זה קולה את הרוח הרעה בתוך התחום של השירותים. שם נמצאת הרוח הרעה, אבל היא לא גולשת החוצה. מובן. טוב. שלוש דפנות אמרתי, לא שלוש. אז טוב, תיקח את האסלה, תקיף אותה בשלוש מחיצות בגובה 10 טפחים. כן. אבל אם סביב האסלה יש שלוש מחיצות, גם בתוך המאה מטר האלה, סביב האסלה, ויש צורת הפתח ברביעית, אז הטומאה נשארת סביב האסלה בלבד. זאת התשובה. כאילו האסלה היא חדר בפני עצמו ביחס לחדר הכללי. ומה אתה מתקשה? הוא לא אמר צורת הפתח, הוא אמר שלוש צפנות. אמרתי שלוש צפנות ורביעית צורת הפתח. בוודאי. כמו שיש, בוא נחזור בחזרה לתא שירותים רגיל שיש לך בבית. ואין דלת עכשיו. האם עכשיו בגלל שאין דלת, הרוח רעה שיש בשירותים פורצת ועוברת לבית? התשובה היא לא. אבל יש דופן רביעית שהיא פרוצה. התשובה נכון, דופן רביעית פרוצה, אבל יש שלוש מחיצות, והדופן רביעית יש לה צורת הפתח. צורת הפתח, הלכה למשה מסיני, עושה, הלכה למשה מסיני קובעת שצורת הפתח היא נקראת כמו שהיא סתומה. בסדר? גם בהלכות סוכה, אנחנו משתמשים בצורת הפתח כדי לסגור את הדופן השלישית. מה שאנחנו עושים, שתי מדפנות ודופן שלישית, אפילו טפח, בתנאי שיש צורת הפתח על כל הדופן השלישית. ואז הדופן השלישית נסגרת. בסדר? כן, בבקשה, נו. אני אדבר על זה עוד רגע. אבל אתה רואה שיש שאלות עוד לפני כן. כן, בבקשה. כן. תשובה היא כן. אם יש, הוא שואל שירותים ציבורי, שיש תאים סביב האסלות, ויש משתנות, והמשתנות אין בהם תאים, אבל ליד המשתנות יש נטילת ידיים. הוא שואל האם אפשר ליטול ידיים במקום הזה, או שנגיד שבגלל המשתנות יש רוח רעה, זה השאלה שלו. אז התשובה היא לא. רוח רעה יש רק מקום שעושים צרכים חוץ מכבודכם גדולים. אין בעניין הזה שקטנים רוח רעה. טוב, מה אתה שואל? טוב. שאלה טובה. האם, אם אדם עכשיו עשה, שאלה טובה מאוד, עשה קידוש, והוא צריך שירותים, והוא עכשיו רוצה לצאת לשירותים לפני נטילת ידיים, האם הוא מפסיד את הקידוש או לא, אז יש לנו, לכאורה, לפי הכללים שאמרנו, זו בעיה. כי הרי הרב הפסק, הלכה למעשה עכשיו, שאם אדם יצא בהפתעה מחוץ לביתו, זה מהווה שינוי מקום. עכשיו, לפי מה שכתב הרב בהליכות עולם, שאם אדם יוצא לשירותים זה נקרא שינוי מקום. נכון שאחר כך אמרנו שזה ספק. אז יש מקום להגיד שגם בין הקידוש לסעודה זה מהווה שינוי מקום. באמת, באמת, אני מוכרח לומר שפעם זה קרה לי, ואני העדפתי ליטול ידיים, ולברך הנטילת ידיים, ולטעום מהלחם, ואחר כך ייכנס לשירותים, ולחזור וליטול ידיים עוד פעם. כי מי שנכנס לשירותים חייב לחזור וליטול ידיים, כדי שלא יהיה לי הפסק בעניין הזה של נטיל. וכך אני הייתי מורה למישהו. אבל הלכה למעשה, בדיעבד אם הוא עשה, זה לא מהווה הפסק. ולמה? יש פה כמה וכמה ספקות. ספק ראשון, האם בכלל שירותים מהווה שינוי מקום או לא? כי גם בברכות אמרתי שזה מחלוקת. המעריקה שאומר שלא, והרב עצמו הסתפק בשאלה הזו. אז כבר יש לנו ספק אחד. ספק שני, הוא השאיר חברים. ויש לו בני משפחה, הוא לא לבד. אז בני המשפחה אולי נשארו על השולחן, והם שומרים לו על המקום. דבר שלישי, פה אפשר לומר אולי שהוא חשב על זה קודם, הוא הרגיש צורך, אולי אם הוא הרגיש צורך, למה הוא לא יצא קודם. אבל נגיד, יש סברה להגיד שאם הוא חשב קודם זה מועיל.
אז לכן בדיעבד לא יחזור ויעשה קידוש. כדי להגיד לו לחזור ולעשות קידוש, צריך שזה יהיה מוחלט במאת האחוזים, שזה הפסק גמור. כדי להגיע לדרגה שזה מוחלט במאת האחוזים, צריך כמה תנאים. שלא יהיה מישהו על השולחן שיושב איתו, ושלא חשב על זה קודם, ושהוא יצא מפתח הבית לגמרי. שירותים זה לא לגמרי. אז לכן ספק, ברכות להקל, לא יחזור ויעשה קידוש, אבל כמובן יותר טוב לא להיקלע למצב הזה. ולכן אם יש באפשרותו, עדיף לעשות מה שהצעתי. ליטול ידיים, לברך המוציא, לאכול מהלחם, להתחיל את הסעודה, ואחר כך ילך לעשות שירותים. יענה, עוד רגע. הוא שואל, רגע, כבודו, שנייה. הוא שואלים שאלה מעניין לעניין, האם לא נותנים לי לדבר. אז הוא שואל שאסור לאדם לברך כשהוא נצרך לנקביו. אז אני אענה לכם משהו על השאלה הזו. אסור לאדם לברך כשנצרך לנקביו. אז אני, שתי דקות, הבהרה. בעניין נצרך לנקביו ישנם שתי הגדרות. יש הגדרה שיכול להמתין שעה וחומש, יש הגדרה שלא יכול להמתין שעה וחומש. רק לאלוקים פתרונים, אם הוא יכול להמתין או לא יכול להמתין. הוא יודע אם הוא יכול להמתין או לא. אם הוא היה באוטובוס עכשיו לחיפה, מה הוא היה עושה? טוב, בסדר, נגיד שהוא יכול. אז בתפילה יש הלכה, שאם הוא יכול להמתין שעה וחומש, אסור לו להתפלל, אבל תפילתו בדיעבד יצא. ואם לא יכול להמתין שעה וחומש, אסור לו גם להתפלל ולא יצא ידי חובת תפילה. אומר המשנה ברורה, כשעוברים לברכות, זה דרגה פחות. זה לא תפילה. ברכות זה דרגה פחות. דהיינו. אם יכול להמתין שעה וחומש, יכול לברך. זה לא טוב, אבל יכול לברך. אם לא יכול להמתין שעה וחומש, יכול גם לברך, יצא ידי חובה בדיעבד, אבל לכתחילה לא יברך, אבל יצא בדיעבד. כלומר, שאם יכול להמתין שעה וחומש, יטוב טוב לא לברך. נפקא מינה, למשל, אביא דוגמה. אני נמצא עכשיו בדרכי הביתה, בכביש 6. נזכרתי שלא ברכתי תפילת הדרך. יש לי עכשיו עוד שעה ורבע נסיעה הביתה, בדיוק זה הזמן להתפלל תפילת הדרך. אבל מה לעשות, כמו דרך בני אדם, גם אנחנו בני אדם, אני לא פרעו, צריך שירותים, אבל אני אגיע הביתה, אתאפק, אעשה לשירותים, מה אני אעשה? ואני מרגיש שאני צריך. אסור לברך, אבל אני אפסיד את הברכה, זה מצווה עוברת. תברך, זה לא תפילה. אם הייתי צריך להתפלל עכשיו מנחה, אל תתפלל. אבל פה זה ברכה, הרי ברכה אפשר, זה ברכה זה פחות דרגה מזה. לכן לענייננו פה, כדי שלא ייכנס בספק ברכות, גם אם הוא צריך שירותים, עדיף שיטול ידיים, יברך על נטילת ידיים, יברך המוציא, יאכל מהלחם, אחר כך יצא לשירותים. עכשיו נשמע עוד שאלות, בבקשה, כן. מה זה אומר חטא? זה אומר, למעלה, שאם יש לו קרמיקה בצדדים, צריך לעשות איזשהו בליטה שם. יכול לקחת משהו דקורטיבי. יש היום משהו דקורטיבי ששמים, אתם מכירים את זה בקצוות שעושים גבס, תקרות גבס יפות כאלה, אז עושים פס דקורטיבי כזה בכל מיני צורות. או אפשר לעשות קרניס דקורטיבי מניקל, יש היום גם ששמים ניקל. גם זה עושים, אפשר לעשות פס ניקל, קצת בולט החוצה, אפילו זה יפה. פעם הראיתי לי מישהו, מוכרים את זה בחנות של קרמיקה, מוכרים פסי ניקל. קצת, אבל לא שקוע, אם זה שקוע זה לא מועיל. צריך שזה יהיה בולט החוצה, לבקש מהבנאי שישים לו את זה בקרמיקה ושזה יהיה בולט החוצה, בצד הזה ובצד הזה. בצד הזה יש אמבטיה, יש קיר של האמבטיה עד 10 טווחים, אבל צריך לעשות שיהיה בליטה של גובה הקיר 10 טווחים. הטווחים גם, ולמעלה גם צריך שיהיה בליטה. פס נוסף יהיה למעלה, אתה מסתכל, אתה רואה, יש פה משהו כזה יפה. אתה לא יכול לבלף, להגיד כאילו התקרה זה לא צורת הפתח, אתה רואה את זה? זה צורת הפתח? זה תקרה, צריך שיעשה פה בליטה כלשהי. פה בליטה ובשני הצדדים בליטה. מי שרוצה להתיר שהרוח רעה לא תפלוט החוצה ולא תפרוץ החוצה ולא תקלקל לו את האמבטיה, חייב לעשות את זה. ובשום שכל אפשר לעשות את זה עם בנאי טוב, ייעץ עם איש הלכה, הוא יעשה את זה. כל האסלות היום יש להם שתי מחיצות. בדרך כלל איפה שמים את האסלות? שמים אותם בקיר, בחלק הזה שיש בין האמבטיה לקיר. כן? אז בין האמבטיה לקיר כבר יש לך שתי מחיצות. בצד השני יש לך אמבטיה. אמבטיה היא נמוכה מעשרה טפחים. אז תשים מחיצה מזכוכית יפה. יש היום מחיצות יפות מזכוכית. תשים על האמבטיה מחיצה מזכוכית יפה, שהיא תחצות. ואז יש לך מחיצה שלישית שמקיפה את השירותים, את האסלה. עכשיו, ברביעית תעשה שני פסים ולמעלה פס,
ואז יש לנו צורת הפתח, מה הבעיה? וכל אחד שיכנס אליך הביתה, תגיד, מה זה הדבר הזה? תגיד לו, זה אדריכל מיוחד שהבאתי מגרמניה. או שתגיד לו את ההלכה, מה שתרצה תגיד לו. הישיבה שלנו הייתה בבית היתומים דיסקין. אתם מכירים בית היתומים דיסקין? אתם מכירים? בניין של 150 שנה. אז בניין 150 שנה, שם הייתה לנו ישיבה. הרב רוטשטיין הוא הבוס של העמותה, וזה הייתה לנו ישיבה עד שהוא נאלץ, הוא נכנס לקשיים כספיים והכל. אז הוא אמר, תדע לך, הבניין הזה בנה אותו הרב דיסקין, שעשה איזה בית יתומים, הוא הביא אדריכל מגרמניה, אז היה גרמניה המקום הכי הכי מפואר, ויש תוכניות מיוחדות שעשו בגרמניה בשביל בית יתומים דיסקין. טוב, בסדר גמור. בליטה של מילימטר, העיקר שהיא בולטת לעין. כן, כן, רעיון טוב. הוא אומר לעשות את המוט של הווילון אמבטיה. המוט של הווילון אמבטיה יכול להיות בדיוק מעל, מלמעלה. אין בעיה. אם אתה עושה מוט של וילון אמבטיה, אין בעיה. כן, מה אתה שואל? נו. כן, התשובה היא כן, שקית במבה עולה שקל, לא שקל, 3 שקלים כבר, התבלבלנו כבר. אז התשובה היא ככה, הרב פוסק, כל אחד יעשה כמנהגיו, הרב פוסק שבהפסד מרובה אפשר להקל, בהפסד מועט צריך להחמיר. עכשיו, מה זה הפסד מועט, מה זה הפסד מרובה? נו, כל אחד לפי מה שהוא. יש סיפור ידוע עם הגאון, יש סיפור ידוע עם הגאון רב צבי. רב צבי, נו, תעשו ברקס, תתחילו להקשיב. לפחות סיפור. רב צבי פסח פרנק היה רבו של הרב. גאון הגאונים, מתמיד עצום בחסד עליון. צדיק גדול, חיבר הרבה ספרים. הרב זכה ללמוד אצלו תורה מהרגע שהוא חזר ממצרים עד שנת תשט"ו. מתשי"י עד תשט"ו. כן, ספרתי לכם את הסיפור. ואז נוצר לו קשר עם הרבנים, גדולי הרבנים האשכנזים. שם בכולל הזה למדו גדולי הרבנים האשכנזים. הרב שלום זלמן אוירבך, הרב זלנסקי, הרב שלום ישראל יעקב פישר, זה 12-15 גדולי הדור, כולם רבנים חשובים מאוד, והספרדי היחיד שהיה, היה הרב עובדיה שהגיע ממצרים ולא רצו לקבל אותו הספרדים אז, בלי להיכנס עכשיו לפוליטיקה, אמרו הלכת לעבוד, שאל, אל תהיה לנו אברך כולל, הוא הלך לעבוד, הוא הלך להיות רב במצרים, והוא חזר, אז לא רצו לקבל אותו, והרב כל הזמן זכר להם את זה, אבל נעזוב את זה. ואז הגיע, אתם שומעים? הגיעה ילדה עם ביצה לרב צבי, והביצה הזו הייתה ביצה שהיא ספנה דערה. מה זה ספנה דערה? מתרנגולת שגדלה בגינה, ויש דם בביצה. אז בהלכה כתוב שתלוי אם הדם של הביצה נמצא במקום החיבור או לא, יש כמה וכמה הלכות. אז פעם היו באים עם ביצה לרב, הרב, מותר לאכול את הביצה, אסור לאכול את הביצה. שמעתם מקרה, באים משאול רב, אם מותר לאכול את הביצה או לא. אז הילדה באה עם כוס, עם ביצה, באה לרב לשאול. אז הרב מסתכל על הביצה, אומר, בהלכה כתוב שאם זה הפסד מרובה, מותר, אם זה הפסד מועט, אסור. ושאל אותה, איפה את גרה? אמרה לו, אני גרה בגבעת שאול. ואיך באת בגבעת שאול לפה? באתי ברגל. הרב גר בגאולה. אתם מכירים את ירושלים? גבעת שאול עד גאולה, היא באה ברגל, למה? אוטובוס היה עולה לה יותר מהביצה. אז אומר, ילדה באה לשאול על ביצה, מגבעת שאול עד גאולה, רחוב חגי. לשאול את הרב צבי. אז אתה אומר לי אם זה הפסד מרובה או לא? בטח שזה הפסד מרובה. הוא לא אמר לה את כל הפלפול הזה. אמר לה, מותר לך, את יכולה לאכול את זה. אולי גם נתן לה נסיעה לאוטובוס. אצל הרב גם, הרב כשהיה בחור צעיר, היה הולך ומקבל כסף נסיעות, ישיבת פרט יוסף ברגל, באוטובוס, קו 11, והוא היה שומר את הכסף, הוא הולך ברגל, והוא חוזר על הגמרא, חוזר, ומהכסף הזה הוא היה קונה ספרים. כל שנה קונה בוכטה של ספרים, זה מהכסף של הנסיעות של האוטובוס, שהיה קונה ספרים. עוד ספר ועוד ספר. טוב. שחת שיניים זה לא אוכל. שחת שיניים זה חומר גלם. חומר גלם לא מקבל רוח רעה. כל הדין שרוח רעה מקבל רק... וזה הנה למשל, שאלה, כדור שאדם בולע, לי היה עכשיו כדור אופטלגין פה בשביל כאב ראש. נכנסתי לשירותים עם כדור אופטלגין. מה יהיה? אז עכשיו כדור אופטלגין אסור לאכול אותו, כי הוא נכנס לשירותים.
לא, זה לא אוכל. זה לא אוכל. אופטלגין זה לא אוכל. כך ראיתי, עכשיו כותב בפורש. הרוח רעה תופסת אוכל. לא תופסת ברזלים, לא תופסת פלסטיק, לא תופסת אורות, ולא תופסת חומרי גלם אחרים. האופטלגין זה לא אוכל מבחינתנו. מבחינה מסוימת זה כן אוכל, שמותר לחתוך את האופטלגין בשבת לשני חלקים. מי שלוקח כדור וחולק אותו לשני חלקים, רופא אמר לו לקחת חצי בבוקר, חצי בערב, אז מותר לו לחתוך את הכדור בשניים בשבת. נכון? הוא מקפיד על המידה או לא מקפיד על המידה? בטח שהוא מקפיד. אדם שיש לו אפילו סימון בדיוק שהוא חותך באמצע. יש היום כאלה, יש היום מכשיר מיוחד שחותך כדור לשני חלקים באמצע, אפילו כדור שאין לו סימון. יש כדורים שאין להם סימון לחלוק אותו לשניים, אז הם קונים מכשיר מיוחד שחותך אותו בדיוק באמצע. אז שואלים, האם מותר לחתוך אותו בשבת או לא? לכאורה, כל דבר שאדם חותך בשבת והוא מקפיד על המידה, אסור לחתוך אותו בשבת, כי הוא מקפיד על המידה. זה איסור מחתך. אז דווקא פה אני אומר, לא, הכדור הזה נקרא אוכל, כי בולעים אותו. אז יש פה קצת משחק. אני משחק לשני כיוונים. כשאני בא לדון, אם יש לו רוח רעה בשירותי, אני אומר, לא, זה לא אוכל, זה פלסטיק. כשאני בא לדון לגבי שבת, אם מותר לי לחתוך, אני אומר, לא, זה אוכל, אני בולע אותו, אז מותר לי לחתוך אותו בשבת. זה מוזר, אבל אין לי תשובה לזה. אין לי תשובה, אבל אני ראיתי שככה הרבנים אומרים. וכל הזמן אני שואל את עצמי, מה אתה עושה משחק? תחליט, זה אוכל או לא אוכל? נכון שאני בולע. אז מה, אבל זה חומר גלם, זה חומר כימי. חומר כימי נקרא אוכל. כנראה שלהלכות שבת, מה שמודד זה לא התזונה שבדבר. זה ברגע שאתה בולע אותו, לא דיברו על זה, זה לא מזין, זה לא מזין. כדור אופטלגין לא מזין, ויש בו חומרים כימיים כלשהם, שהם עוזרים לך הלחוש, כאבים וכו', דברים כסוג הזה. טוב. כל מקום אני חוזר, הלכה למעשה, מותר לחתור כדור בשבת לשניים, ואין בזה מישהו מחתך, ומצד שני, כדור שנכנס לך בכיס, אתה נכנסת בו לשירותים, מותר להשתמש בו, ואין בו חשש שקיבל רוח רעה, ולכן משחת שיניים, אין מה לחשוש, משחת שיניים זה חומר גלם, מה? זה פלסטיק, זה... מה יש פה? כן, מה אתה שואל? מה? שני כיסויים מותר לכתחילה עם אוכל. זאת התשובה. כמו שמותר לך להיכנס לשירותים עם תפילת מנחה וערבית, עם ברכון, אם זה נמצא בתוך הארנק שלך, ולמה? כי הארנק נקרא כיסוי אחד, והמכנסיים נקרא כיסוי אחד, אז אחד שיש לו בתוך הארנק, יש לו ברכון של ברכת המזון, ויש לו תפילת מנחה וערבית בתוך הארנק, מותר לו להיכנס לשירותים, לא צריך להוציא את זה החוצה. אף על פי שכתוב שם י' כ' ו' כ'. והתשובה היא למה? שני כיסויים. ברגע שיש שני כיסויים, הדבר מותר. טוב, לצערי לא הספקתי מה שתכננתי להגיד, אנחנו נמשיך בשבוע הבא את כל השאלות שלך והדברים האחרים, בלי נדר נגמור בעניין בשבוע הבא, בעניין שינוי מקום. רבי חנניה בן הקשה...